במשרדי השמורות ובגנים הלאומיים, וגם איומים ותקיפות של... מתגרדת, זה כיף, כן, זה נעים. בסמלים של השלטון. פשוט ככה על השולחן. שליחי השלטון אף אחד לא סופר. האירוע הזה התרחש בכפר חורפיש ביום חמישי שעבר. לא פחות משלושה פקחים ושוטרים הגיעו עם צו חיפוש לבית הזה בעקבות מידע שבפנים מוחזק בשר צהר. השוטרים והפקחים הושלכו כיסאות על ידי תושבים שנקהלו סביבם, מהחלונות הושלכו שקיות עם בשר צבי, ובסופו של דבר הכוח התקפל לבושת פנים החוצה מהכפר, בלא שביצע את החיפוש ובלא שעצר אף אחד.